היי חברים, ברוכים הבאים לפשוט נושן. היום נלמד איך לבנות מערכת שמשתמשת במסד נתונים עבור תיעוד פגישות בנושן. בתור התחלה ניצור עמוד חדש ונקרא לו קביעת פגישות. ניצור דאטאביס חדש באמצעות פקודת ה-/ ואז נכתוב דאטאביס ונשנה בהגדרות העמוד את רוחב העמוד. ניתן למסד הנתונים כותרת מתאימה וגם על הטבלה. בואו נשנה את השמות הדפולטים לעברית. וכרגע, אין לנו צורך בטאגס אז נמחק אותה. בואו נוסיף למסל הנתונים שלנו תכונות שיעזרו לנו למיין ולסווג כל פגישה. לדוגמה, משתתפים, כדי לציין אילו אנשים השתתפו בפגישה, נבחר ב multi כי נרצה לבחור בכמה אנשים בכל פגישה, וכמובן, תאריך הפגישה, על מנת לתעד אותה. בואו נוסיף כמה פגישות לדוגמה. מעולה. תכונות כמו תאריך ומשתתפים מאפשרות לסנן ולסווג את הרשומות לפי פרמטרים חשובים. כך אפשר לראות רק פגישות עם אדם מסוים או לפי טווחי תאריכים מסוימים. נבצע זאת תוך שימוש בפילטר. בואו נכיל פילטר על מנת להציג רק את הפגישות בחודש הקרוב. נלחץ כאן על פילטר, נלחץ על תאריך, ובמקום This Week, נבחר ב-This Month. וכעת, ניתן לראות את כל הפגישות שבחודש הנוכחי. נוסף לכך, יש אפשרות גם למיין. כאן, תחת סוט, ניתן למיין גם לפי תאריך, ואם נרצה למיין לפי תאריך מהגדול לקטן, נעשה דיסנדינג, וניתן לראות שהתאריכים התחלפו. בואו ניצור תצוגה חדשה למסד הנתונים שלנו, תצוגת לוח שנה. נשכפל את התצוגה הקיימת תוך לחיצה עליה, ואז לחיצה על דופליקייט. נקרא לה לוח שנה ותחת לייאאוט נשנה לקלנדר לוח שנה כבר עכשיו אפשר לראות ממש את הפגישות שיצרנו משובצות בלוח שנה עבור כל יום על מנת לראות מי נוכח בכל פגישה גם בתצוגת לוח השנה בואו נלחץ על לוח שנה תחת Edit View, ניגש לפרופרטיז ונלחץ על העין ליד משתתפים כך ניתן לראות מי המשתתפים בפגישה. במידה ותרצו גם במהלך הפגישה לכתוב הערות או לסכם אותה, ניתן פשוט ללחוץ על הפגישה ולהוסיף סיכום או הערות בעמוד הפגישה. כמו שלמדנו, כל רשומה במסד הנתונים היא עמוד בפני עצמה. ככה, יצרנו סוג של מערכת פשוטה לעתוד פגישות בנושן. נתראה בפרק הבא.